כמה אנשים בעולם יכולים להגיד שהם ניהלו חברת רכב? וכמה מאלה יכלו להגיד שהם ניהלו את אחד מהאייקונים הגדולים בעולם המוטורי? אנחנו מדברים המון על המכוניות, אבל אנחנו כמעט ולא מדברים על האנשים שעומדים מאחורי המכוניות. אז הנה לכם סיפור נחמד על אנדי פלמר, האיש שנקרא להציל את החברה שנמצאת ממש פה, רק 20 דקות מאיפה שהוא נולד. אבל קודם כל, בוא נדבר על אסטון. You see, it manages to be competitive without sacrificing any of its majesty. קשה שלא להתפעם מההיסטוריה המפוארת של אסטון מרטין. דיוויד בראון, האיש מאחורי האותיות DB, קרול שלבי שניצח את הלמן, וכמובן איך אפשר שלא, ג'יימס בונד. אבל האמת שלאסטון היה תמיד קשה. היו לה למעלה מ10 בעלי בית. היא פשטה את הרגל 3 פעמים, וכשאנדי הגיע לנהל אותה, תראו מה היא יצרה. This is the cutest goddamn thing I've ever seen. כן, זו טויוטה IQ עם סמל של אסטון מרטין ומלא אור. אבל אז הגיע מנכ"ל חדש. תכירו את אנדי פלמר, האיש שתמיד חלם להיות מנכ"ל של חברת רכב, והוא באמת התקדם לשם מאוד מהר. ממתמחה ברובר בגיל 16 למנהל בכיר בניסן ויושב ראש אינפיניטי העולמית. וגם דוקטור להנדסת רכב וחובב מרוצים מושבע. Taking on something as cherished as the Aston Martin brand. I had, even though I went to school 5 miles off from where the factory is, I hadn't fully appreciated just how loved it is and how many opinions people have about it. הדבר הראשון שהוא עשה זה להסתכל על הנתונים. חברה שמכרה רק 70,000 מכוניות ביותר מ100 שנה. הוא זיהה פוטנציאל. Less than 3,500 was sold to women. Does that make sense? That doesn't make sense, right? בגיידון התחילו לעבוד על רכב פנאי שעשוי היה לשנות את הגורל של החברה. אנדי האמין שפרויקט ה-DBX יכול לעשות לאסטון מה שהקיין עשה לפורשה. Well, because Porsche's best-selling model is actually an SUV. אבל הוא לא הסתפק בזה. הוא השיק תוכנית שאפתנית במיוחד וקרא לה תוכנית המאה השנייה. 7 דגמים ב7 שנים. כך אסטון תוכל לממן את הדור הבא שלה. זאת הייתה אחת התוכניות השאפתניות ביותר שהיצרן הבריטי הקטן אי פעם ראה. אנדי פיקח וחתם על כל רכב שיצא מהחברה. מכניס לחברה ממש תוכנית עבודה של ניסן, וגם הביקורות לא איחרו לבוא. It's robust. So, yeah, this is miles better than I'd expected. But because it's great to drive, it's going to sell like hotcakes. לכלא יכניסו אותי, מתפסו אותי פה המשטרה לכלא. וב-2018 סוף סוף קצרו באסטון את הפירות, וכמעט לראשונה החברה עוברת לרווח. אבל לאנדי זה לא הספיק. אם תציצו לפסגה של עולם הרכב, כנראה תראו שם הייפרקר של פרארי ומכונית פאר של רולס רויס. אנדי כיוון בדיוק לשם כשהשיק 2 דגמי מנוע מרכזי שנקראים באופן אירוני על שם אלים, ולקירי וולהלה, ורכב פאר חשמלי ואוטונומי בניסיון להחיות את המותג לגונדה. ומי שמתעסק עם האלים, טוב, אתם כבר מבינים לאן זה הולך. James Bond's favorite car maker is gearing up for a $6 billion IPO. תוכניות גדולות צריכות כסף. אנדי ראה מה עשתה הנפקה ציבורית לפרארי ורצה את אותו דבר. I mean, if you look at your valuations, is Ferrari kind of, the person to beat? Do you feel like you're the challenger to Ferrari now? Look, we've been around 105 years and Ferrari's been around 70 years, so maybe Ferrari is the challenger. You really think that's true? Curious though, Anna, we've got Brexit, we've got auto tariffs. He's not even a little bit worried. Not really, he was very bullish. אבל ההנפקה, וזה באנדרסטייטמנט, לא הייתה מוצלחת במיוחד.
מה לעשות? אסטון היא לא פרארי. ב-2019 נראה ששום דבר לא הולך לאסטון מרטין. השקת ה-DBX שכל כך ציפו לה נדחתה, וגם הסרט של ג'יימס בונד בכיכובה של ה-DB5 האגדית שהיה מספק לאסטון את הפרסומת שהיא כל כך הייתה צריכה, נדחה למועד לא ידוע. ישועה הגיעה ממיליארדר קנדי שאתם בטח מכירים מהסדרה בנטפליקס, לורנס סטרול. Pleasure to be here in my role as future executive chairman of Aston Martin Lagonda. אי אפשר לדעת את זה בוודאות, אבל נראה שלורנס סטרול לא כל כך התלהב מהתוכנית המאוד שאפתנית והיותר מדי רחבה של אנדי פלמר. הוא העדיף להתמקד בלהפוך את הקבוצה שלו רייסינג פוינט לאסטון מרטין ובמכוניות על עם הנעה מרכזית. בתחילת השנה אנדי חש שהסוף שלו באסטון מרטין קרוב. ואכן, במאי השנה הודיעו שאנדי פלמר למעשה סיים את תפקידו באסטון מרטין. The first thing you have to do is to reset the business plan. מי שיחליף אותו יהיה אדם מאוד מוערך בעולם הרכב. טובייס מורס, המנהל של חטיבת AMG. מורס הוא איש שמבין איך לייצר רכבי ספורט טובים וגם למכור אותם אחר כך. ואולי הוא האיש הנכון לסיים את מה שפלמר התחיל. וגם תראו את הדמיון בשם ובמראה לרוג'ר מור. I researched Roger Moore. He did 7 movies and he never drove an Aston Martin. What an idiot. Is he your favorite Bond? Was he Bond? אז מהי המורשת שהשאיר האיש שחלם להיות מנכ"ל של חברת רכב? אולי את מערך הדגמים הטוב ביותר שהיה לאסטון אי פעם. אנחנו העיתונאים אהבנו אותו כי הוא היה נגיש יחסית למנכ"ל של חברה כזאת, והוא אהב את ישראל. אלי שאולי פגש אותו מספר פעמים, ויותר מהכל, הוא נתן את התחושה שחלום כזה אפשר להגשים. התוכנית באייטם הזה הייתה ממש לטוס לאנגליה, לצלם דוקו על אנדי פלמר, לצלם יום בחיים של מנכ"ל של חברת רכב. אנחנו כבר פנינו אליהם, הם כבר קיבלו את הפנייה, אבל אז הגיעה הקורונה ודי דפקה את הכל, כמו דברים אחרים שקרו. אבל מעניין אותי לדעת בתגובות פה למטה מה אתם חושבים על הפורמט הזה, אם אהבתם אותו, ואני גם אשמח לשמוע אם יש לכם רעיונות לאנשים נוספים מהארץ או מהעולם שאפשר לעשות עליהם אייטם מסוג כזה. אנחנו עובדים על כמה דברים אחרים, בואו נראה מה יש לכם להגיד בתגובות.